עכשיו, הרחק מכאן לתאילנד, האם אנשי החולצות האדומות שם נשברים? אחרי סוף שבוע רווי ירי ו30 הרוגים בצדם, מנהיגיהם מוכנים עכשיו לנהל משא ומתן עם הממשלה, אבל רק בחסות האום. הממשלה מסרבת. רן עזר בבנקוק, שלום לך. שלום עודד. מה תמונת המצב היום בבנקוק, רן? אני נמצא ברחוב סאטון, אחד מהרחובות ההומים שפקוקים כל הזמן בלב בנקוק. הרחוב הזה עכשיו הוא רחוב שומם שעמוס בשיירים ושרידים מהלחימה שנערכה כאן אתמול בלילה. בקבוקי מולוטוב מאולתרים מבקבוקי בירה, שברים של מתקנים ציבוריים, טלפונים ציבוריים שנעקרו בלחימה, והרחק באופק מאחור עשן שחור בלב העיר, בלב אזור הקניונים הסגורים כבר מעל לחודשיים. לחימה, לא ברור מתי זה יסתיים. זה המצב כרגע בבנקוק, אחת מהבירות המרכזיות של דרום מזרח אסיה. אזור של הישראלים ידוע בתור אזור שופינג, אזור של כיף לפני הנסיעה לארץ. היום אין למה להגיע, הכל כאן סגור, והיחידים שנעים בשטח הם אזרחים שמנסים לברוח כמה שיותר מהר עם ציוד על הרכב או על האופנוע ואפילו ברגל, העיקר להתרחק ולצאת ממרכז העיר. זו בנקוק של מאי 2010. היית אומר, רן, שמסוכן להיות בבנקוק היום? תיירים ישראלים כמעט ולא מגיעים לפה. אלה ששהו במלונות קרובים לאזור הלחימה כבר מזמן עזבו את האזור ומתגוררים במלונות בפריפריה. אזור הקאוסן, רחוב התרמילאים של בנקוק, עדיין מאכלס ישראלים, אבל מעט מאוד, כי זו העונה היבשה, הלואו סיזן של התיירות הישראלית בבנקוק, ואלה שנמצאים ואין להם שופינג, כי הקניונים סגורים, הרחובות שוממים, פשוט נשארים פה יום-יומיים או נוסעים לצפון ולדרום כדי להמשיך את הטיול שכבר החלו. תודה רבה לך, רן, וצריך להזכיר באמת שמשרד החוץ הידק את אזהרת המסע שלו לגבי ישראלים לא לנסוע לבנקוק ולהיזהר לא להיקלע למקומות הללו.